סעיף הזמינות מגדיר את חלון הזמנים להגשת המטלה. ראשית, הגדירו מתי תחל המטלה להיות זמינה. לחלופין, השאירו שדה זה בסטטוס לא פעיל והמטלה תחל להיות זמינה מרגע השמירה. בשדה הבא, הגדירו מועד אחרון להגשת המטלה. שימו לב, מטלות אשר יוגשו לאחר מועד זה יסומנו באדום. למניעת הגשה באיחור, יש להגדיר מועד הגשה סופי. בשדה האחרון, ניתן להנחות את המערכת לשלוח לבודקים תזכורת שעליהם לבדוק את המטלה. לסיכום, בשדות הראשונים נגדיר מתי תהיה המטלה זמינה להגשה. בשדה השלישי, נוכל למנוע הגשה באיחור. ובשדה האחרון, נוכל להנחות את המערכת לשלוח תזכורת לבודקים.